Et bonjour à tous, on a décidé aujourd'hui de vous expliquer comment on change de l'argent en Israël, des euros au shekel. Suivez-moi. Shalom, shalom Daniel. Manishma, ani achol les kanes. Alors, je suis avec Daniel qui est changeur professionnel. Ech beivrit korim la miktsua shelcha. Mistrad le amarat matach. אמרת מתח, אנשים מביאים, נגיד דולר, רוצים שקל. מביאים יורו, רוצים שקל. מה זה מתח? מטבע אולי? מטבע חוץ. זה ראשי תיבות, מם, תת, חת. מטבע חוץ. איך אתה אומר? אני מחליף כסף או אני ממיר כסף? אפשר להגיד גם וגם. אבל יותר מדויק בעברית זה ממיר כסף. ממיר זה יותר ספרותי. להחליף זה יותר ברחוב, שפת רחוב. אתה עובד... הרבה עם הצרפתים. מתי שהם באים לארץ לנופש, כן. האם זה נכון כשזה כתוב על השלט של הסניפים? כן. ללא עמלה. זה נכון שזה ללא עמלה? כשאומרים ללא עמלה, במחיר שכתוב בחוץ, או שאם אין מחירון ואתה שואל מחיר, זה מה שאומרים לך מחיר זה נט, נטו. אחרי זה אין עמלה. אבל יש מה שנקרא היצע וביקוש. באזור הזה יותר נכנס מתח, מאשר יוצא. מתוך, נגיד סתם, מתוך 100 בן אדם, 80 מוכרים יש. יש יותר ביקוש לשקלים מאשר למתח. בכל מקרה, אנחנו יותר אטרקטיביים מבנקים, ששם הפערים בין קנייה למחירה יותר גדולים. שער שונה בבנקים? בטח, השער שונה. השער, c'est pas une porte. השער, ça veut dire une porte, mais ça veut dire le taux. כי הבנקים... לוקחים מרווח יותר גדול. נהנים מזה. מזה נהנים מרווח יותר גדול. ובטח ובטח משדה תעופה וזה שאנחנו יותר אטרקטיביים. תן לנו דוגמה היום, מה השער, אומרים כן, השער בין השקל ליורו, אומרים ככה? כן, היום השער היציג של היורו, זה the middle price, זה מחיר, זה 4.12. רק לראות את אוצר המילים של הכספים, יש שטר ושטרות, נכון? קודם כל שטר זה ביחיד, אחד זה נקרא שטר, שטרות זה רבים. שטרות גדולים. יש גם מטבעות, שקלים, מטבעות. למה סניפי המרת כספים לא מקבלים מטבעות חוץ? למשל יורו, אתה לא מקבל. קשה למכור את זה, בגלל זה. הבנקים... לשמור את זה. כן, קשה למכור. אתה קונה משהו בשביל למכור, לא בשביל להסתכל. זה כבד, זה גם כסף קטן, זה לא ביג ביזנס, זה משהו קטן. זה לא נכנס במכונה. אפשר לספור במכונה וזה, כן. תודה רבה. Alors maintenant, moi, je vais me mettre en tant que client et je vais changer mon argent. עכשיו, דניאל, אני חוזר למקום שלי, למקום של הלקוח. כן, בתור לקוח. לעמדה של הלקוח. לעמדה של הלקוח. ואני אבקש ממך להמיר את הכסף שלי. בבקשה. את היורו שלי. ברצון רב, בבקשה. תודה רבה. שלום דניאל, מה נשמע? בסדר גמור, הכל... זה... למיקרו נפס פעם. הנה, כמה יש שטרות? שטרות של 10 יורו. יש 100 יורו. 100 יורו, כן. אתה אומר אירו או יורו? אותו דבר. אנחנו אומרים יורו. בטח, דוגלה יסון אירו, זה מחיר מחירה. מחיר, כן. אני קונה. זה מחיר שאני קונה. 410 שקל. דוגלה ספק 410, 410 שקל. זה שער טוב. לפי דעתי, כן. Alors, selon Daniel, c'est un bon taux. זה 10. זה הקבלה שלי. קבלה, כן. וזה 400, בבקשה. אוקיי, אז כמה שטרות? 4 שטרות של 100. 4 שטרות של 100 ומטבע של 10 שקל. ומטבע של 10 שקל. Allez, c'est bon, j'ai mon argent, je vais pouvoir profiter. אני אוכל לבלות עם כל הכסף הזה. 410 שקל, on fait pas grand chose avec 410 שקל, mais bon, on peut quand même passer au moins, je dirais, une bonne matinée. Allez, toda raba. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez surtout pas à liker ou à partager. Pour revoir l'intégralité des vidéos à cours d'hébreu, rendez-vous sur notre page YouTube. Vous pouvez également nous retrouver sur votre portable grâce à l'application Beivrit. Je vous retrouve plus tard pour une autre vidéo et encore plus d'hébreu.